חוויית האכילה היא חוויה משפחתית בבתים רבים. בפעם האחרונה שאירחתי בבית שלי כמות גדולה של אנשים, נאלצתי לקחת את כל השולחנות מהשכנים שלי. מסתבר שיש פתרון קל, נוח וארוך במיוחד. שלום עדי. היי. עדי גליק, נכון? מגליק תעשיות רהיטים. כן. ואתה הבעלים. כן. ועכשיו שאנחנו עומדים כאן ליד השולחן הזה, שזה שולחן בערך של 6-8 סועדים, נכון? כן. בתור התחלה 6-8 סועדים, והשולחן נפתח עד 40 סועדים. כן. מה זאת אומרת? יאללה, בוא נראה. יאללה. אוקיי. נתחיל מצד אחד. כן, וואה. הופ. נגמר. צד שני עכשיו גם יש. מצד שני. אז זה באמת מזכיר לי את אליסה בארץ הפלאות. כן? מתחיל קטן, נהיה גדול. ענק, עצום. כרגע כן. יש לנו שולחן של 6.5 מטר, ואנחנו נפתח אותו. אני בכוונה לא עוזרת לך, כי יש לי חוק שבבית רק הגבר עובד. נכון. בסדר? אז אני באמת תמשיך לבד, תרגיש בנוח. צמחנו שולחן. 6.5 מטר. כן, 6.5 מטר של שולחן שהתחיל... כמה מטרים הוא היה בערך בהתחלה? 2.40. 2.40, ועכשיו זה נהיה 6.5 מטר. איך זה בדיוק קורה? מה יהיה שם שגורם לו לצמוח ככה? יש מסילה מיוחדת שבנויה מאלומיניום, כן. שמאפשרת לנו לבנות את השולחן לאיזה אורך שלקוח צריך. זו מערכת יציבה, מערכת מאוד יציבה, כן. שבאופן כללי לאן אתה הולך? חכה לי, עדי. אפשר לטייל עליה. כן. הכל, לרקוד, הכל. כי אצלנו בפסח, אתה יודע, אנחנו נזרקים, כולנו סוף הארוחה, אחד מי יודע, ריקודי סטפס. מה האפשרויות שלי מבחינת ייצור? אפשר לעצב שולחנות ללא הגבלה, שנפתחים, ללא הגבלה של גודל, בהתאם למה שאפשר בבית הלקוח. ומאיזה חומרים? אני מוגבלת מבחינת חומרים? לא, את לא מוגבלת. אפשר לבצע את השולחנות בעץ, זכוכית, ברזל. הפתיע אותי עוד קצת. הנה. נמשיך. בטח נמשיך. אז ההפתעה הראשונה פה. כן. השולחן ממשיך להתפתח. כן. עכשיו אני? טוב, בסדר, רגע שביקשת מאוד יפה. גם כאן אותו דבר? שתיהם ביחד. שניהם ביחד. ככה, נכון. ולפתוח. טוב, קלי קלות. קלי קלות. וברגע שדחפנו, כן. 8.5 מטר. 40 סועדים. 8.5 מטרים של שולחן אינסופי שבעצם מוחזק על ידי מסילה, ואני יכולה לעצב אותו באיזה חומר שאני רק רוצה. מסתבר שלארח 40 אנשים מסביב לשולחן זו מציאות ולא חלום. השולחן יכול להיות גם גדול וגם מעוצב לטעמכם. כל מה שנשאר זה רק להוסיף את המלח למנה. עדי, תעביר לי את המלח בבקשה. תודה רבה.